עקב, הפסוק הראשון בפרשה זה היה עקב תשמעון, ובהמשך ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. מה הפירוש החסד אשר נשבע לאבותיך? יש דבר שאלוקים קראת ברית ונשבע, זה מובן, אבל יש חסד, חסדים שהקדוש ברוך הוא הבטיח ונשבע לעשות לנו. מאוד חשוב לזכור את זה כל יום, שלוש פעמים ביום. כשאנחנו אומרים בתפילה, זוכר חסדי אבות. אז יש מקומות שמסברים החסדים שעשו האבות. כותב רבי יוסף חיים בספרו הבעל הבן איש חי, זוכר חסדי אבות, פירושו, החסד אשר נשבע השם לאבותיך. לנו השבועה שהקדוש ברוך הוא נשבע ברוב חסדו לנו, ההבטחות של הקדוש ברוך הוא שהם חסדים גדולים, והאבך וברכך וירבך, זה חסד גדול. וברך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגנך, תירושך, זה חסדים של הקדוש ברוך הוא. את החסדים האלה, השם נשבע לנו, נשבע לנו. זה זוכר חסדי אבות. וזה דווקא מינה, מכיוון שבכל, כל התפילה צריך אדם לכוון. אבל במיוחד בברכה הראשונה, וכתוב שאם אדם זוכה, יכוון גם בברכת מודים. ואם אדם יש לו עוד פנאי, יכוון את ברכת בוני ירושלים וצמח דוד, שזה ציפייה לגאולה. ואם יש לו יותר פנאי, יכוון בכל התפילה. אפשר, מותר. אבל הדבר החשוב ביותר זה הברכה הזאת, לזכור שכל מה שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא זה מכוח הברית והחסד והשבועה שנשבע לאבותינו. מתוך זה יש לנו זכות בכלל לעמוד מולו ולבקש. יהיה רצון שנזכה לראות בחוש עין בעין איך מקיים בנו, ואהבך וברכך וירבך וכל הברכות האחרות, אמן ואמן. אמן.